כמה פעמים תוכלו לקפל חתיכת נייר? הניחו שבידכם חתיכת נייר מאוד עדינה, כזאת שלרוב הדפיסו בה את התנ"ך. במציאות היא נראית כפיסת משי. לאפיין את המושגים האלה, בואו נגיד שיש נייר שעוביו אלפית הסנטימטר. זה 10 בחזקת מינוס 3 סנטימטרים, שזה שווה ל-0.001 סנטימטרים. בואו נניח שיש גם חתיכה גדולה של נייר, כמו עמוד מהעיתון. כעת אנו מתחילים לקפל לחצי. כמה פעמים לדעתכם ניתן לקפלו ככה? ושאלה נוספת, לו יכולתם לקפל נייר שוב ושוב, ככל שתחפצו, נגיד 30 פעמים, מה תשערו שעוביו של הנייר יהיה אז? עוד לפני שתתקדמו, אני מעודדת אתכם לחשוב באמת על פתרון אפשרי לשאלה זו. בסדר, לאחר שקיפלנו את הנייר פעם אחת, עוביו 2 אלפיות הסנטימטר. אם שוב נקפלו לחצי, הנייר יהיה 4 אלפיות הסנטימטר. בכל קיפול שנבצע, הנייר מכפיל את עוביו. ואם נוסיף לקפל, שוב ושוב, תמיד בחצי, נעמוד בפני המצב הבא לאחר 10 קיפולים. 2 בחזקת 10, שפירושו שמכפילים 2 בעצמו 10 פעמים, והוא 1024 אלפיות הסנטימטר, שהוא מעט יותר מסנטימטר. הניחו שנוסיף לקפל את הנייר לחצי. מה יקרה אז? אם נקפלו 17 פעמים, נקבל עובי של 2 בחזקת 17, שהוא 131 סנטימטרים, וזה קצת יותר מ4 רגל. לו יכולנו לקפלו 25 פעמים, אז היינו מקבלים 2 בחזקת 25, שהוא 33,554 סנטימטרים. קצת למעלה מ1,100 רגל. וזה היה גבוה כמעט כמו בניין האמפייר סטייט. שווה לעצור כאן לרגע ולהרהר. לקפל נייר לחצי, ולו נייר עדין כעמוד מהתנ"ך, 25 פעמים, היה נותן לנו נייר בעובי כ400 מטר. מה אנו למדים? גידול מסוג זה נקרא גידול מעריכי. וכפי שאתם רואים, ולו רק מקיפול נייר, אנו מסוגלים להגיע רחוק מאוד, אך גם מהר מאוד. לסיכום, אם נקפל נייר 25 פעמים, עוביו יהיה בערך 400 מטר. 30 פעמים, עוביו נוסק למעט מעל 10 קילומטרים, שזה בערך הגובה הממוצע של נתיבי טיסה של מטוסים. 40 פעמים, העובי יהיה מעל 11,000 קילומטרים בקירוב, או גובה מעופו של לוויין, GPS. 48 פעמים, העובי יהיה כמעט 2 מיליון קילומטרים. עכשיו, אם אתם חושבים שהמרחק בין כדור הארץ לבין הירח הוא פחות מ-400,000 קילומטרים, החל בפיסת עמוד תנ"כי ובקיפולו 45 פעמים. נוכל להגיע לירח. ואם נקפלו שוב, עוד פעם החלקיקים הטעונים, נחזור לכדור הארץ. הרשמו לערוץ הזה ואל תפספסו את ההזדמנות ללמוד משהו חדש.